בואו נתחיל. שלום, אני עוז כרמל. בסדרה הזו נלמד פליירייט בעברית, ממש מהבסיס. אז מה זה פליירייט? פליירייט הוא כלי שמאפשר לנו לשלוט בדפדפן דרך קוד. במקום לפתוח אתר ידנית, ללחוץ על כפתורים, למלא טפסים ולבדוק אם משהו עבד, אנחנו כותבים טסט שעושה את זה בשבילנו. הוא יכול לפתוח דפדפן, לעבור עמוד, למצוא אלמנטים, ללחוץ, להקליד ולבדוק שהתוצאה נכונה. זה שימושי מאוד לבדיקות אוטומטיות, במיוחד כשאנחנו רוצים לוודא שפיצ'רים באתר עדיין עובדים. בפרקים הראשונים נתחיל לאט, התקנה, פרויקט ראשון, טסט ראשון ואז קריאת התוצאות והכשלים. המטרה היא לא רק להעתיק קוד, אלא להבין מה אנחנו עושים ולמה. בואו נתחיל.